הכסף שלה, חלומים לתורה לבן, בגד גוף על השטיים מולדק, בשמלת חלק בהירה היא מתיישבת לצידי. מה שמך? אליסה. שמך? ערן. ובמושב הקדמי יושבים גלעד וזיר, שלושתנו ישראלים. היא אמריקאית ממוצא ברזילאי. אנחנו נוסעים על הגשר היוצא ממנהטן לקווינס, אני מתאהב בתוך שנייה, כל כך צריך אישה, והיא מחייכת אליי, חושפת שיניים, ולשון קטנה חורזת ביניהם. אני רוצה לגעת בה, לנשק אותה. אבל פתאום אני מוצא עצמי בקרבות ארנבולים, עם סכינים, עם בקבוקים שבורים. הגברים הם נלחמים עליה ואז הם עוברים וממשיכים. אני כשלעצמי אני חלש, מתקפל בקלות, היא קורצת לי בעין כשהיא בידיים של מישהו אחר בכלל. נכנסנו לבר, היא עומדת לידי, פתאום מהצד השני מופיע זה בחור ישראלי ימני, הוא תופס עליה בעלות, היא קורצת לי בעין. יום אחרי היא משתחררת ממנו, ישבו איתי באיזה בר, ואז קבר רחב עם עיניים שקטות. מהצד השני פתאום מתחיל להתעסק איתה באגרסיביות, כמו איני קיים, איך שאני מצליח לגרור אותה משם החוצה לבר אחר. שמיים מחליטה לשחק פול, פתאום גם איזה בחור אחד מוח בראש במהלך המשחק, הוא אומר לחברו בוא נציין אותה. היא מפסידה, היא מתחבקת אל הבא, אנחנו יוצאים ללידה. בדרך הראשים רצים להימנע על שתיים חצרות הבניינים, ושם הם נושמים אחד את השני, צפצופים של זעקות כאב.